יש היום כאן בעיר כ-1,500 תלמידים של חב"ד. אני מוותיקי חב"ד בעיר, ואני לא זוכר כזאת התפתחות של מוסדות חב"ד. כשהגענו כאן ראשונים מהאנש, כאן לשכונה, פנינו לרב שמעון גולדברג, והוא תמך ודחף ועזר לנו בכל צעד ושעל, אם במסדרונות העירייה, בקבלת הקצאה. ברוך השם, אנחנו כאן נמצאים בית כנסת 400 מטר. היחיד שהגיע ואמר, אני בעדכם, איתכם, אנש חב"ד, זה היה שמעון גולדברג. ועל כן מגיע לו יישר כוח. אם נלך מאוחד, אם נהיה מאוחדים, אחרי השליח הראשי של הרבי כאן, כל אלו חייבים הכרת טובה לרב שמעון גולדברג. להצביע בפתק הלבן כוח ובפתק הצהוב שמואל גרינברג, למען המשך ההתפתחות של כל קהילת חב"ד כאן בבית שמש. הכוח שלו הוא גם הכוח שלנו.